כיף להיות כל כך הרבה אנשים. ממש תענוג להיות את כולם על הבוקר באים, רצים, מעודדים, מוחאים כפיים, בנים, בנות, ילדים, ילדות. אחלה חוויה. סוף סוף אני מכיר את הסנטר, נראה לי. עדיין חברה שלי יותר טוב. אני חושבת שזה אחד מהרגעים היותר מענגים במסע הזה של Meatless Monday. לראות את העבודה הקשה בא לידי ביטוי בהרבה אנשים שבאים ותומכים ומעודדים ובעצם לוקחים חלק ביוזמה. אנחנו בדיזינגוף סנטר, שבת בבוקר, מרוץ Meatless Monday. אני כטבעונית מקדשת את המטרה, נראה לי מעולה. זו כבר פעם שנייה שאנחנו עושים את המרוץ הזה, וזה תמיד איזה מין משהו נורא מרגש, כי פתאום אני רואה המון אנשים הולכים עם החולצות, ופתאום הקמפיין הזה פתאום נהיה כל כך מוחשי. זה מרגיש לרוץ למטרה טובה, זה בעיקר מה שעבר לי לראש. זה משהו שגם מאמץ את הלב וגם מרחיב את הלב בו זמנית. אני לא צמחוני, אבל להוריד יום בשבוע, יומיים בשבוע, זה נראה לי לא מאוד מסובך. וחשוב מאוד. זה נראה לי משהו שקל להתחבר אליו. הפחתת בשר, זה נכון מכל הסיבות. אפשר להמשיך לאכול בשר, אבל קצת פחות. ואז אמרנו, למה לא נעשה את זה בסנטר, שזה מה שנקרא מרוץ אינדור, בעוד שמרבית המרוצים הם אאוטדור. בסנטר זה בדיוק מקום נכון להעביר את המסר. יש משהו מדליק לרוץ בסנטר, אבל לעצנים נורא רציניים זה לא היה להם מספיק השלושה קילומטר, אז אני מבטיחה להם ששנה הבאה אנחנו נקרא אותם. זה הדבר המשעשע. בדרך הריצות שלי הם בחוץ, הם בשטח, הן על אספלט, ועכשיו לרוץ במקום סגור נראה לי הרעיון הכי משוגע בעולם. עושים פה מסלול מאוד חווייתי עם עליות, עם ירידות, שעובר בכל מיני מקומות, ויש לנו גם כאן את המרפסות שהקהל יכול לצפות ולעודד. היה טוב מאוד, זה מרוץ ממש כיף. ואני ממש אוהב לגוון בין אצטדיון, מרוץ כביש, שטח וקניון. סיבובים עם עלייה, סיבובים מרידה, אנשים, חנויות. המבנה מדהים, הרבה אנרגיות, העליות והסיבובים, זה הדברים המקשים. בירידות אפשר להרביץ חופשי, מדהים ואנרגטי. קמפיין Meatless Monday העולמי הוא קמפיין שיצא לדרך בגלל ההבנה שהעולם צורך יותר מדי בשר. רוב האוכל בעולם מגדלים בשביל להאכיל בעלי חיים, לא להאכיל בני אדם. אז זה לא נורא לצמצם בזה. צריכת הבשר בעולם עלתה ב-50 שנים האחרונות פי 5. יש לזה השפעות בריאותיות ובוודאי ובוודאי השפעה על בעלי החיים שכתוצאה מהתיעוש שלה, של תעשיית משק החי, הגידול שלהם הפך להיות מאוד מאוד אכזרי. פחות ערג של חיות. זאת אומרת, נורא אכפת לנו מכלבים ומחתולים וכל הדברים האלה, ומה עם הפרות? אנחנו לא נותנים מספיק תשומת לב לכלי שמכיל אותנו. אני פשוט מאמינה בלחיות בריא היום. הקריאה הזאת היא להפחית, לפחות להפחית את צריכת הבשר לאלה שלא יכולים להפסיק לחלוטין. ועל ידי עשייה פשוטה יחסית של יום אחד בשבוע שבו נמנעים באופן ככה קבוע ומודע, אנחנו עושים שינוי מאוד מאוד גדול. לא יודעת, מאות אנשים שרצים וכל אחד שנרשם יודע, הוא לא רץ בשביל הכושר שלו, הוא רץ כי הוא יודע שיש כאן מטרה גדולה יותר מהאימון שלו, מהסיפור שלו. פשוט הרבה יותר כיף לרוץ ככה, האנרגיה הייתה חזקה מאוד. מעולה, כיף. מסלול נחמד, מעניין, ממוזג, כיף. ומה החשוב ביותר? שזה לטובת מטרה נהדרת. כיף של שבת בבוקר, שימשיכו ככה כל שנה, כל הכבוד. מבחינתנו כל שנה זה בדיוק מתאים. נשמח לעשות את זה. יש עוד המון עבודה. יש עוד המון אנשים לשכנע אותם להפחיד את צריכת הבשר שלהם. אבל לאט לאט. They'll be happier than me. There are a thousand meals being made on Saturday from the few of us.